בהוואי הקהילה היהודית-ספרדית יש מקום מיוחד למספר הסיפורים. רבקה כהן אריאל היא ילידת ירושלים. מוצא משפחתה ממונסטיר שביוגוסלביה. רבקה מספרת מילדותה ואוהבת בעיקר סיפורים הומוריסטיים. לדוגמה, סיפורים על ג'וחה, שהוא גיבור עממי ידוע. ג'וחה, una vez, tenía un asnico. Y si yo ahora lo vendo, y gano paras. El asnico no camina sin hi. Camina paras, lo toma, אבל כדי זה חי מלודה atrás. Edeno uno dice, yalla, yo lo merco, no le va a decir hi. Le va a tomar barato. Le dio las paras, le tomó el asnico caminó como 2 metros, 3 metros, no quiere caminar. Brezi man, ya le dio de aquí, ya le dio de ahí, el asnico no quiere caminar. Miró de aquí, miró de ahí, le dice, ¡hey! Y caminó el asnico, empezó a correr. Corrió Joja, le dijo, no, yo te lo vendí sin hi. De aquí lo atrás, no, dice, yo no dije hi. Yo dije, minha, y el asno caminó. ג'וחה יש בו כפל פנים. הוא זה שמסדרים אותו, אבל הוא לפעמים גם מסודר. הוא מסדר יותר הרבה. במסגרת עבודת המחקר שלי, איסוף וניתוח של סיפורים ספרדיים יהודיים, שמעתי מפי רבקה סיפורים על מקדה. ובעצם רק ממנה שמעתי על מקדה. מקדה זאת עיר של טיפשים, מקבילה לחלם. כל האנשים שם טיפשים ועושים דברים שטותיים. אולי נשמע משהו על מקדה. מקדה lo mismo de las vecinas mías. וישמעו בזה. ישמעו, אין דבר, אני יודעת. אז תספרי על הקלה שהייתה גבוהה מדי. כן, אתם רוצים. טוב, נעבור ביום הברכות. הקלה רוצה לעבור מהדלת עם כל הנשים אצל החתן. היא לא יוצאת. כולם צועקים, הקלה לא יוצאת. למה? הקלה יותר גבוהה מהדלת. מי יוציא אותה? עוד פעם עדר אחד, ככה קצת יש לו מוח, עלה, רואה, צעקות, מה קרה? מה יש לכם פה? הקלה לא יוצאת מהדלת. למה? היא יותר גבוהה מהדלת. אוי ואבוי, באמת, תנו לי כמה כסף, אני אוציא אותה. נתנו לו קצת כסף ביד, הוא נתן לו מכה בראש, אמר לה תתקופצי, הוציא אותה מהר. אמר, אתם לא יכולים לעשות את זה? איזה אנשי חלם, בובוס, מקדה. והקלה הלכה עם החתן. מאיפה האיש החכם? האיש החכם בירושלים. נו, בטח.